ערב טוב. אני שמח וגאה להופיע על במה אחת עם מיכאל, עם אדינה, ועם כמובן עם פולי וחסות דרכנו. על שני דברים אני אעמוד הערב בקצרה, אחרי שקיבלתי 3 דקות גם ממיכאל וגם מאדינה. צדק חלוקתי. על הפגיעה בביטחון ישראל תורמת התנהלות הממשלה בראשה ועל תרבות השלטון מתפרקת בין בינינו. אשר לעניין הראשון, כאשר יחתם בקרוב ההסכם על סיוע צבאי אמריקאי לעשור הבא, הסתבר לכל היקף הנזק מהימורו המופקר של נתניהו לניהול היחסים עם הבית הלבן. במקום לקבל 4.5 מיליארד לשנה, שהיה צפוי ומעשי לפני שנה, מיד לאחר שנחתם ההסכם בווינה, לקבל ישראל 3.8. וגם זאת רק בכפוף להתחייבות שלא לדרוש תוספות מהקונגרס. בסוגריים אני אומר שהקונגרס בשנים האחרונות נותן לנו כל שנה באישור הבית הלבן 600-700 מיליון דולר נוספים לכיפת ברזל ולפרויקטים נוספים מעבר ל-3.1 הרשמי. יתרה מזה, ישראל תידרש לוותר בהדרגה על מעל 750 מיליון דולר של המרות משקלים. לשון אחר, נזק נוסף ישיר של 3 מיליארד ש"ח בשנה לתעשיות הביטחוניות שלנו. הפירוש ברור, זה פרויקטים חיוניים שיעצרו או יבוטלו ואלפי מפוטרים בתעשיות הביטחון, או לחילופים קיצוצים של עוד 3 מיליארד שקל כל שנה בתקציבי חינוך, חברה ותשתיות. החלטה אחת קלת דעת ונמהרת, ואיזה מחיר, ב10 שנים. הכתובת הייתה על הקיר. הכישלון ידוע מראש, אז מה עבר בראשו של נתניהו? את מי ואת מה בדיוק שרתה ההחלטה הזו? איש לא יכול היה למנוע מאיתנו להבהיר את עמדתנו, כי ההסכם הוא בעינינו רע, והחתימה עליו שגיאה כבדה. אבל במקום שיח גלוי עם הנשיא, מאחורי דלתיים סגורות, מה שהיה עושה כל ראש ממשלה אחר, חזינו בכניסה ברגל גסה אל תוככי הוויכוח הבין-מפלגתי שם, הזדמנות לנאום טוב בקונגרס במחיר הליכה מאחורי גבו של נשיא מכהן, טלטלה עמוקה בתמיכה הדו-מפלגתית בישראל ובדעת הקהל היהודית. וכל זאת רק כדי לפגוש שוב בכישלון הידוע מראש, וכעת גם במחירו הקונקרטי. איזו הפקרות בלתי נסלחת. וכאילו לא די בכך, החזיק אחריו רק לאחרונה ליברמן, שנזף בצ'מברליין החדש בנחירת בוז נחרצת עם חיי מדף של 72 שעות בלבד. נוק שון זהו מוקדי ארץ. מעבר להבחנה שהניתוח להערכת הפתיל אצל ליברמן כנראה נכשל, איש איננו מאמין בעולם שהעלבון הזה הותח באובמה ולא ידיעת נתניהו. גם משום שבממשלה נורמלית לא היה יכול להתרחש דבר כזה בלי שהעומד בראש יודע, וגם משום שהטקסט הזה נשמע כהד חוזר של התבטאויות של נתניהו עצמו. על גבורות ישראל כאלה יאמר רק ככה לא בונים חומה, ככה לא מבצרים ביטחון לאומי. וזה איננו מקרה יחיד. מחיר כבד יש גם להתרחשות נוספת, שגם בה, שוב, צירוף מדאיג של חוסר יכולת לשפוט אינטרסי ביטחון עמוקים ואת סדר העדיפויות שהם מכתיבים, לצד היעדר הפנמה של פוטנציאל שיתוף הפעולה עם ארצות הברית, וכן התנהלות אופרטיבית לא מוקפדת, הובילו לחשיפה מטרידה ביותר של ישראל מול אתגר ביטחוני מרכזי. מפאת רגישותם של הדברים לא אוכל לפרט יותר מכך, ובכל זאת אחזור ואומר,
ככה לא בונים חומה, ככה לא מבצרים ביטחון לאומי. הפגמים בשיקול הדעת מחלחלים גם על התחום המדיני, ויותר ויותר בירות ביניהן של הטובות וידידותינו, נראה שממשלת ישראל לא יודעת מה היא רוצה, או לחילופן רוצה משהו, לחילופין רוצה משהו, סיפוח זוחל של יהודה ושומרון, שיקים עליה נידוד בינלאומי. לכן היא מעדיפה לתעתע במנהיגי העולם, ומאמינה שאין לזה כלל וכיר. נתניהו נתפס כאדם חלש, ועל כישרון תיאטוע לא מבוטל, המופעל פנימה והחוצה כאחת. איש שפוף חרדות ופחדים, שמפזר הרבה מסכי אשן מילוליים, אך מחמיץ שוב ושוב, וזגזוג והססנות אינסופיים, הזדמנויות לחזק את ביטחון ישראל והשתלבותה באזור. כולל בהקשר הוועידה האזורית, עומדת מזה כמעט שנתיים, ולא לנצח, על הפרק. יודגש שוב, ישראל מוקפת איומים ממשיים, רציניים ומתפתחים בהתמדה. אין לזלזל אף בקטון שבהם. יש להתכונן היטב מבצעית, כך עושה צהל בתוך סד מגבלות המשאבים. אך אין לשכוח אף זאת, מדינת ישראל היא החזקה ביותר צבאית, 1,500 קילומטר מסביב לירושלים, היום ובכל עתיד נראה לעין. אף אחד מהאיומים שמסביב, ואני חוזר, אף אחד מהאיומים שמסביב איננו איום קיומי על מדינת ישראל. עוצמתה של ישראל מאפשרת לממשלה, והממשלה אחראית בעיניי, לממש מעמדת הכוח הזאת מהלכים מדיניים שתכליתם להבטיח הרחבה מקסימלית של מעטפת המשאבים, ארצות הברית, גיבוי מדיני ואזורי, ארצות הברית והשכנות המתונות, ואף צעדים ראשונים לכיוון הסדר אזורי רחב שיקטין בהדרגה את סיכוני האימותים החוזרים. בידה אזורית. הפחד הוא יועץ רע. פרקטיקה של הססנות ודגזוג הוא מצב תודעה של פסימיות, פסיביות, חרדה וחוסר אונים אינם מתכון טוב בניהול שקול ואחראי של מדינה. למנהיגות נדרשים מצפן פנימי, חזון בהיר, קור רוח בכל מצב, אומץ לקבל החלטות וכוח לבצע. מי שחי ופועל כשופט חרד ומפוחד, ייקלע לשיתוק וקיפאון, במקום שנדרשים בו חוזק, אומץ ונחישות. המקום בו נדרש המעשה האמיתי, לא הדיבור עליו. ומכאן הנושא השני. בראשית היו חוק העמותות וחוק ההדחה, פסקת ההתגברות, תקנות העשה ביהודה ושומרון, נשתור מוסדות התרבות וחרצי בית. וירא השלטון כי טוב, וירא על עבורנו את חוק V15 ואת חוק ההקלטות ואת החוק הדחוף חלילה לאי חקירת ראש הממשלה וכעת התאגיד שחמק. דברי הבל מביכים כאלה שמופיעים בתמליל ישיבת הממשלה לנושא התאגיד לא נשמעו מזמן במקומותינו. אלו דיבורים הגובלים בפשיזם, אמרה באומץ ואחריות גילה גמליאל, וביקר דומני גם גלעד ארדן. אבל בחדר ישב גם ראש הממשלה. ישב, שמע ושתק. ואני שואל, הרי כל ראש ממשלה אחר שהכרנו, היה דופק על השולחן ומפסיק את שיח האיוולת הזה באחת ולו מחמת הבושה. אז למה זה לא קרה? ממה הוא מפחד? האם באמת מהתאגיד, שכן הדברים שנאמרו מהדברים בעצם את קולו שלו בגרונם של האחרים, או שמא נבהל מהעיסה הדוחה המבעבד לנגד עיניו ומזיקתה אליו עצמו, מבחינת הזורע רוח יקצור סופה, ויהיו שיאמרו לא בפעם הראשונה, האם תמצות מורשת ז'בוטינסקי להשלוט העם בשלט ושם המאבק במונופול היא בעצם מפלטו של אדם רדוף חרדות, חרדות שגם 1,000 תדרוכי כתבים
ארוכים והקטיים בעליל לא יצליחו לחבות, ואשר המתפקד החדש של ליכוד, מר אליאסי, ששמו וצילו תומכים לפניו, ברור שזכותו לבקש להתפקד, וכן שום חובה על מפלגה לקבלו לשורותיה. וכשבני בגין, איש מוכשר וענב, משכמו ומעלה, אומר את מה שמתחייב, כן, לקבל את מר אליאסי לליכוד. הוא ומשפחתו זוכים לקיתונות שופכים, רק מאמתים את הבחנתו. ומי שותק? ראש הממשלה. הייתכן כי צודק בני בגין כשגם הוא קובע כי תנועת הליכוד חובה השתלטות עוינת? ואני שואל, כמה חלש ראש הממשלה? מי הוא מפחד כאן? הרי לא מבני בגין, דמות מופת שבליכוד של היום, או אלה אותה בושה, איננו יכול כלל להיבחר. וממילא אין אלא להסיק שראש ממשלת ישראל מפחד, מעצל. מעצל של מר אליאסי, בחבר העריות והעוקבים, מהצללים שעל הקירות, מעצל שלו עצמו, כאשר ממשלה תוקפת ומצרה את צעדי בית המשפט העליון שלנו, של עצמה, וחבר כנסת מפלגה חשובה מציע לעלות על העליון במדינה. כאשר ממשלה נבחרת פועלת שיטתית באופן המערער את הקדוש של כלי המלחמה, את צהל, מפקדיו וערכיו, כששר הביטחון לעתיד פועל להטיל אימה על שופטים צבאיים, וראש הממשלה מדיח שר ביטחון משום שהגן על ערכי צהל. איתו נתניהו שבחר לקיים שיחת עידוד מאב לאב עם מר עזריה, שיחה שנשמעה בעליל כניסיון להרתיע את צהל ואת השופטים, בחינת דעו איפה אני עומד. ובמקום שבו אנו רואים ראש ממשלה מסתער בנחישות שהלוואי וראינו מול אתגרים אחרים על כלב השמירה של הדמוקרטיה, הלא היא התקשורת החופשית. במקום שבו נשקת ראש הממשלה מנווטת ומנתבת שיח שנאה והשתקה, סתימת פיות, העדפת מקורבים, הטלת מורה, פלגנות, שנאת אחים ושנאת זרים, כמו שנאמר, כשאין חזון ואין תקווה, הדרך להישאר בשלטון היא בהטלת פחדים כלפי חוץ ובהסתת איש ברעהו כלפי פנים. במקום שבו דמויות כחזן ואליאסי, לה פמיליה ועזריה, הם גיבורי תרבות, וחלקם אף מטיל פחד משתק על ראש ממשלה מכהן, במקום כזה אני אומר, נכון, זה לא גרמניה לפני 70 או 80 שנה, אין כאן עדיין משטר פשיסטי, ואנחנו גם לא ניתן שיהיה. אבל זה מזכיר מאוד את דרום אירופה ודרום אמריקה לפני 90 ו-100 שנה, וניצנים יש ויש, ועוד איך, ואני חוזר ומטריע, אם זה נראה כמו ניצני פשיזם, זה הולך כמו ניצני פשיזם, וזה נובע כמו ניצני פשיזם, אז זה ניצני פשיזם. מה לעשות? יש דברים כואבים שחייבים להאמר כי זו האמת. ולסיכום, נתניהו נראה בשנה האחרונה לכולי אלמה, מודרך על ידי שיקולים אישיים שעיקרם שרידותו בשלטון. קשוב מדי, שלא לומר חלילה מופעל, חשוב מדי לגורמים זרים המגבים בנדיבות את המשך שלטונו. ידועה עמדתי כי הספירה לאחור על סיום כהונתו החלה. במיטב התרשמותי גם הוא מבין זאת. נתניהו עשה גם דברים חיוביים לאורך הדרך. מחבל שכך הוא יסיים. כי אכן, דמוקרטיה חפצת חיים וניצני פשיזם אינם יכולים לחיות בצוותא. אם הממשלה לא תסור מהדרך הרעה הזאת, היא תוסר. גורלנו בידינו, אנחנו, העם על כל שדרותיו, איננו קיימים על מנת לשרת את הממשלה. הממשלה קיימת על מנת לשרת אותם. היא חייבת דין וחשבון לנו, לא אנחנו לה. וככל שהיא נדמת יותר ויותר פועלת על מנת לשרת את עצמה, או אג'נדה סמויה ומסוכנת, או חלילה את גחמות העומד בראשה, דינה לעבור מן הארץ.
ואחראית, קשובה ואמיצה ממנה, תבוא תחתיה, ובראשה מי שיכריע העם. תודה רבה.